לכולם שראש השנה הוא סימן מאוד משמעותי, מה יהיה עם הבן אדם כל השנה כולה. יש שאלה, האם מותר להצטער, להתאבל, לבכות על העבירות שעשיתי בשנה החולפת ביום ראש השנה, או שחלילה, אם אני אבכה בראש השנה, אני אבכה גם כל השנה. אז כתוב פוסקים ככה, על פי דברי עזרא הסופר, שיום ראש השנה הוא יום שמחה, הוא יום חג, אסור להתאבל, אסור להצטער, אסור לצום. אנחנו לא עושים סליחות בראש השנה, סליחות עושים לפני ראש השנה, אחרי ראש השנה. בראש השנה לא אומרים מה שמנו בגנו. בראש השנה ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך, ושמחים במלכותו, יום הולדת של האדם ושל העולם. אבל מצד שני כתוב פוסקים, שאם אדם תוך כדי שהוא מתפלל את התפילות של ראש השנה, הפסוקים, השירים, התפילות, הוא מתרגש, הוא מתגעגע לקדוש ברוך הוא, והוא מצטער על הריחוק, על העבירות שהוא עשה. הדמעות האלה הן דמעות מבורכות ביותר. הארי הקדוש היה בוכה, הרבה מגדולי ישראל היו בוכים. הדמעות האלה סימן טוב, שאדם רוצה להתקרב, שאדם אוהב את הקדוש ברוך הוא. אז להצטער סתם, לעשות קולות של בכי סתם, להתאבל ולבכות לא, אבל דמעות של התרגשות ושמחה וגעגועים וקרבה לקדוש ברוך הוא, זה סימן של ברכה גדול מאוד. ברוכים תהיו.